היום אנחנו מבשלים חביתה גבינה. אתם צריכים שלושה ביצים, סיר להרתיח מים לביצים, קצת מלח, חצי כפית של בצלית כתותה, כפית אחת של שמן זית או שמן צמחי, וגבינה אמריקאית או מוצרלה. הסוד של חביתה טובה הוא שהדבר הראשונה שאתה צריך לעשות הוא למלא סיר עם מים ושים את הסיר על חם גבוה. פעם המים חמים, שים את הביצים במים חמים במשך 4 עד 5 דקות. בדקה 3 או 4 לפני שאתם לוקחים הביצים החוצה, לוקחים את המחבת שלכם ולשים את זה על קירה או חום בינוני עד גבוה. יוצקים כפית אחת של שמן למחבת. אני אוהב להשתמש שמן זית, אבל אתם יכולים להשתמש שמן צמחי או מה שמן שאתם אוהבים. בעוד זה מתחמים, אנחנו רוצים לקחת את הביצים החוצים מהמים ולפצח אותם לתוך קרה. מוספים קצת מלח לביצים עכשיו. ואז מערבבים יחד את הביצים עד חלמון מעורבב עם הלבן של הביצה. עכשיו לשפח את הביצים לתוך המחבבת וערבב את הביצים ואת השמן במשך 5 שניות. לא יותר מ5 שניות או הביצים יהפכו ביצים מקושקשות. עכשיו אין לגעת בו עד שהוא מתחיל להיות מוקץ. עכשיו תן לזה לשבת עד שהתחתית מוצקה. להרים את הביצה מהמחבבת כמו זה. תן לזה לשבת עד שלא נשאר עוד נולזים בתחתית. ולהפוך אותו כמו זה. עכשיו להחליק את החביבית על צלחת. בעוד הוא עדין חם, לשים את הגבינה על חביתה.
אני אוהב להשתמש גבינה אמריקאית, אבל אתם יכולים לשים מוצרלה או צדר או משהו אתם אוהבים. עכשיו לקפל את החביתה. ולשים בצלית כתוצה על גבי. עכשיו להינות חביתה שלך. טעים טוב מאוד.